שלום, שמי יובל אלון, וזהו סרטון לגבי אופן העבודה ב-ISTDP, סדרה של סרטונים, ובסרטון הזה אני רוצה לדבר על האפשרות ב-ISTDP לזהות ביחד עם המטופל את הסיבה הפנימית ללמה המטופל עושה את מה שהוא עושה, במילים אחרות, לטפל בשורש הבעיה. בואו נדבר רגע על העניין הזה של שורש הבעיה. הרבה פעמים שמדברים על שורש הבעיה, חושבים שעכשיו המטפל והמטופל צריכים לשבת שנים בטיפול דינמי, פעמיים שלוש בשבוע או במשך שנים, ואז אחרי שנים הם יוכלו לגעת בשורש הבעיה. ב-STDP זה ממש לא המקרה. ב-STDP אנחנו יוצרים קשר עם החלקים הבריאים של האדם מתחילת הטיפול, כדי ביחד איתו לראות איך הקשיים שלו ביום יום נוצרים מבחינה פנימית. ברגע שאנחנו רואים איך הקשיים נוצרים מבחינה פנימית, אנחנו יכולים לעזור למטופל לעשות שכל על ההיגיון הפנימי שלו. זאת אומרת שזה בעצם עבודה עם הקוגניציה, עבודה קוגניטיבית, אבל העבודה הקוגניטיבית הזאת היא קשורה בקשר ישיר לחלקים הרגשיים שלו. זאת אומרת שזה גם עבודה קוגניטיבית וזה גם עבודה רגשית, וזאת עבודה קוגניטיבית בהקשר להפוך את מה שפועל באופן אוטומטי, במילים אחרות, הלא מודע, להפוך אותו למודע. שזה עיקר העבודה בעצם בכל טיפול, וב-ISTDP אנחנו ממש עובדים עם הלא מודע, ואנחנו הופכים להיות מעין מומחים ללא מודע של המטופל. איך אנחנו הופכים להיות מומחים ללא מודע של המטופל? ביחד איתו, על ידי זה שאנחנו יוצרים קשר עם החלקים הבריאים שלו, ואז אנחנו רואים מבפנים איך המטופל מתנהג באופן לא מודע, ואנחנו מזינים את זה בחזרה לקשר שלנו. אז אנחנו רואים את סיבת השורש לקשיים של המטופל, ושהמטופל רואה את סיבת השורש, הרבה פעמים הוא נהיה עצוב. הוא נהיה עצוב בגלל שהוא לא ידע שכך הוא מתנהג. אמרו לו בטיפולים ואמרו לו אנשים, למה אתה סגור, או למה אתה מגיב באופן שאתה מגיב, או תהיה יותר שקול, או תהיה יותר אמפתי, כל מיני אמירות כלליות שלא באמת מאפשרות למטופל לראות ממקור ראשון מה הוא עושה? מה הוא עושה מבחינה פנימית? ברגע שהמטופל רואה מה הוא עושה מבחינה פנימית, כשרגשות עולים הוא נהיה חרד, ואז הוא פונה לכל הדפוסים האוטומטיים שאנשים אומרים לו, תקשיב, תעשה משהו אחר, אז הוא באמת יכול לעשות משהו אחר. אז הוא באמת יכול לבחור בעצמו וברגשות שלו, ובאמת הרגשות הראשונים שבטיפול ה-STDP שעולים, הם רגשות של כאב על האופן שהאדם לא ידע איך הוא בעצם מתנהג באופן שמרחיק את עצמו מהדברים שהם כל כך חשובים לו. אז ב-ISTDP אנחנו מגיעים לסיבת השורש, ואנחנו פועלים ביחד עם המטופל דרך, כאמור, דרך יצירת קשר עם החלקים הבריאים שלו, להגיע לסיבת השורש ולהבין יחד את סיבת השורש מתחילת הטיפול. לפעמים זה לוקח כמה פגישות, לפעמים 10 פגישות, אבל אנחנו, זה היעד שאנחנו רוצים להגיע אליו, כדי שהמטופל עוד פעם יוכל להיות באמת בבחירה, וכדי שהוא יוכל להשתחרר ולעשות משהו. הרי בשביל זה הוא מגיע לטיפול עם הקשיים שלו. אז אני מקווה שזה עוזר לכם להבין להתחיל להבין, לקבל איזשהו מושג לגבי אופן העבודה ב-ISTDP, ושאנחנו ביחד עם המטופל ממש נוגעים בסיבת השורש. זה מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד פותח ומאפשר שינויים מאוד מאוד משמעותיים בחיים. אוקיי? סיבת השורש זה לא משהו שצריך לחכות אליו שנים. סיבת השורש זה משהו שאפשר לגלות ביחד, אם עובדים באופן ממוקד ואם יוצרים קשר עם החלקים הבריאים ועובדים עם האדם ולא עם הפתולוגיה ולא עם ההגנות שלו. אוקיי? אז אני מקווה שזה עוזר, ונתראה בסרטון הבא.